שלום, גם השנה יהיה עם מופע הטיש הגדול בפסטיבל מספרי הסיפורים בסוכות, והשנה יש לי עורך מיוחד מאוד. שלום, שייקה לוי. שלום, שלום. מתי זה? ב-18 באוקטובר. אני בחול. אתה בחול? אז מה, נבוא כולם לחול לראות את המופע? לא, לא טענת איתי, איך? אבל אתה יודע, יכול להיות שאני אגיע, נראה. אני מאמין שתגיע. חברים, 18 באוקטובר, בגבעתיים, פסטיבל מספרי סיפורים. בוא נשתה מה שנכבוד. שייקה ואנוכי. נשתה מה שנכבוד. לחייך, יפתי. לחייך. ביוט.